חור זה מין דבר שחור, מלפנים ומאחור. חור זה מין דבר פתוח, שנושבת בו הרוח. יש חור בקיר, חור במנעול, יש חור זעיר וחור בגודל של חתול. יש חור בנעל, זה חור שאני לא כל כך אוהב, וחור בתקליט כדי שיוכל להסתובב. גם בבייגלה זהו חור מאוד חשוב, אבל יש גם חור בשם, זהו חור הכי עצוב. זהו חור הכי עצוב. תוך כדי ריקוד נכנס הפיל אל החור, ואחריו כל הצעצועים, והוא הגיע עם כולם אל ארץ הדברים הנפלאים, שעיר הבירה שלה היא הלוואי. הלוואי. בארץ הדברים הנפלאים, בעיר הבירה הלוואי, היה ארמון. בתוך הארמון, על גבי פעמון, ישב לו מלך שמנמן, שזמזם לעצמו מין פזמון, בהחלט לא מובן. הפיל כל כך צחק עד שהוא הפיל את החמור. החמור התחיל ולא הצליח לגמור. מלך הלוואי הרים את שרביט הבקשות ואמר, אני מבקש את הדוד משה לבוא ולשמח את החמור העצוב. הדוד משה הגיע על סוס דוהר ופרץ בשיר סוער. לדוד משה